טוב, ערב טוב לכולם. לפני שאנחנו מתחילים ועוסקים בגוף הנושא שנקרא ביטחון והשתדלות, הייתי מבקש ברשותכם להקדים שתי הקדמות קצרות כדי לייצר את המסגרת שלתוכה ניצוק את התכנים שבהם אנחנו עומדים לעסוק היום, וכדי להסביר על החשיבות הגדולה והמעשית ליהודי המאמין בעיסוק בנושא. לפני מספר שנים יצא לאור ספר שנקרא והארץ מלאה. הוא יצא לאור על ידי הפרופסור אלון טל, והכותרת של הספר, התמודדות עם פיצוץ אוכלוסין בישראל. אנחנו נמצאים היום מבחינה חברתית בבעיה לא קטנה, כיוון שתוחלת החיים מתארכת, צפיפות האוכלוסין גדלה, ובד בבד משאבי הטבע מדלדלים. ולכן בעולם מקובל לעסוק בתכנון הילודה. תרשו לי לצטט כמה דברים קצרים כדי שנבין על מה אנחנו מדברים, וצריך להבין שמדובר באמת בבעיה רצינית ואי אפשר לזלזל בה. אם אתה לא מגביל את הילודה, הוא אומר בראיון, מחירי הדיור ימשיכו לעלות. אנחנו צריכים היום 60,000 יחידות דיור בשנה כדי שהמחירים לא יעלו, לא כדי להוזיל אותם. בשנה הבאה נצטרך 65,000, כי האוכלוסייה רק גדלה. וכן הלאה, באיזשהו שלב אתה מוצא את עצמך על הליכון, רץ ולא מגיע. יש מקרים רבים שבהם המדינה לא יכולה להדביק ולסגור את פער התשתית. כלומר, יש בעיה, כיוון שהרפואה התפתחה, תוחלת החיים התארכה, מבחינה כלכלית אנחנו סופגים את הניצוצות שניתזין מהבעיה הדמוגרפית. בשנות ה-50 וה-60 הוא כותב, לחרדים היו 2-3 ילדים במשפחה, והתופעה הזאת של 7 או 10 ילדים למשפחה היא יחסית חדשה. טוב, על זה יכול להיות ויכוח. כשהילדים האלה יגדלו, הוא כותב, המצב ילך ויחמיר, ואני חרד ממה שיקרה פה בעוד 30 שנה. זה ציבור שחי על חשבון משלמי המיסים, לא עבד כל חייו כי הוא למד בכולל, לא תרם לכלכלה, לא חסך לפנסיה, ומצד שני אנחנו יודעים שביטוח הלאומי פושט את הרגל, ואוטוטו יהיו פה 2 מיליון אנשים מעל גיל 60. הדברים האלה יקרים ואנחנו לא מוכנים לזה, לא עם מדיניות ולא עם כסף. כלומר, יש כאן בעיה. טוב, זה שהחרדים תמיד אשמים זה לא חדש, ואני מקבל את זה באהבה. אבל אי אפשר להתעלם מהטענה. כיוון שיש הרבה אנשים, צריך לתמוך ביותר אנשים, יש פחות מקום, וזה משפיע על הכלכלה. לכן צריך לתכנן את הילודה, צריך לדבר על זה. ככה הוא כותב. אני עכשיו רוצה לספר לכם סיפור אחר, שקרה בתקופה שבה לפי טענתו היו לכל משפחה 2-3 ילדים. אני מדבר על תקופת היישוב הישן, כאשר רבי יוסף חיים זוננפלד, זכר צדיק לברכה, היה הרב של ירושלים. כאשר רבי יוסף חיים זוננפלד היה הרב של ירושלים, הרבנות לא הייתה משרה שמפרנסת את בעליה, בטח לא בירושלים. ולכן הרבנים בדרך כלל היו עניים, גם כי הם לא עבדו, וגם כי לא היה מי שיפרנס אותם. וכאשר הגיעו עד פת לחם, סיפור מפורסם, אשתו הרבנית הלכה לשכנים ללוות מהם כיכר לחם כדי להאכיל את בעלה ואותה ארוחת צהריים, והוא יושב ולומד, והיא מכניסה את הכיכר, מניחה אותו על השולחן, והוא רואה שהכיכר רטוב. אז הוא מרים את העיניים למעלה ורואה שאשתו בוכה. הוא אומר לה, אשתי, מה קרה כל כך רע שאת בוכה? אז היא אומרת לו, מה קרה? אפילו לחם אין לי לתת לך לאכול, אני צריכה ללוות אותו. עכשיו, את כל הסיפור הזה ראה יהודי שביקשו ממנו את כיכר הלחם, כי אחרי שהרבנית הגיעה נסערת ודפקה אצל השכן בדלת וביקשה כיכר לחם, הוא הבין שהולך להיות כאן סיפור שיזכר לאורך ההיסטוריה. אז הוא רצה לראות גם את החלק השני, והוא עשה סיבוב מסביב לבית והסתכל לתוך החלון
שבו ישב רבי יוסף חיים זוננפלד, הרב של ירושלים. ואז הוא רואה שרבי יוסף חיים זוננפלד קם ואומר לאשתו, אם הגענו למצב כזה שאת בוכה כי אין לנו מה לאכול, יש דברים יותר חשובים מלימוד תורה. צריך לחפש פרנסה. עכשיו בינינו, במה הוא יעבוד? בהייטק? חוץ מללמוד תורה, מה הוא יודע? אפילו להכין עיסה, כשמכינים ממנה פלאפל, הוא לא יודע להכין. אז במה הוא יעבוד? בגיל שלו יהיה סבל בשוק? מאוד סקרן את השכן, לאיזו לשכת עבודה רבי יוסף חיים זוננפלד מתכוון ללכת כדי למצוא עבודה ולפרנס את אשתו הבוכה. הוא יצא מהבית והאיש הולך אחריו במרחק, הוא רואה את רבי יוסף הולך, צועד צעד, 2 צעדים, 4, 5 צעדים, מתכופף לאדמה, מרים מטבע, נפוליאון זהב. נפוליאון זהב היה מטבע יקר מאוד באותם ימים, היה ניתן להתפרנס בו בדחק כ6 חודשים. ואז הוא מסתובב כדי לחזור הביתה, אבל אז הוא לא רואה את אשתו. הוא רואה את השכן שמסתכל עליו ונתפס בכלכלתו. עכשיו הרב היה איש חכם, הוא הבין שלא סתם השכן הולך אחריו, אז הוא ככה עובר לידו בביישנות ואומר, מה לעשות, צריך פרנסה. ומספרים שהוא שאל את הרב, אם הקדוש ברוך הוא דואג לרב לפרנסה שמביא לו נפוליאון זהב עד הבית, אז למה הרב היה צריך לצאת לחפש אותו? אמר, זה בגלל הדמעות של אשתי. כשבוכים, הפרנסה מתרחקת. וזה סיפור שדורש מאיתנו להתבונן, כי הוא בעצם האנטיתזה של מה שאומר פרופסור אלון טל. רבי יוסף חיים זוננפלד בסיפור הזה מלמד אותנו יסוד שאנחנו נצטרך לבחון אותו כי הוא בכלל לא פשוט. על פי טענתו של רבי יוסף חיים זוננפלד עליו השלום, הפרנסה של האדם בכלל לא תלויה בשאלה מה הוא עושה כדי להתפרנס. כי הוא יושב בביתו והכסף מגיע אליו הביתה. מצד שני, אם זה נכון, למה לא כל מי שיושב בבית מגיע אליו הכסף הביתה? זה הרי הרבה יותר פשוט מללכת לעבוד. אבל אני לא יודע, כרגע לא לפחות, אבל דבר אחד אני כן יודע, שאם הוא צודק, אין שום משמעות לשאלה הכלכלית שמייצרת הבעיה כביכול הדמוגרפית במדינת ישראל. כי אם מי שמפרנס את האדם הוא הקדוש ברוך הוא ולא האדם בעצמו, לכן אין משמעות לשאלה כמה ילדים יש לך. אתה יכול להיות עני עם ילד אחד, ואתה יכול להיות עשיר עם 10 ילדים. לכן לשאלה הזאת, מי מפרנס את האדם באמת, יש חשיבות לא פילוסופית, לא תורנית, לא רק אמונית, אלא מעשית לגמרי. מה אני עושה מחר בבוקר? השאלה ברורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. כמו תמיד, גם במקרה הזה, הנתונים לא לגמרי ברורים. כלומר, כמו בהרבה תחומים אחרים בלימוד האמונה, שמאוד מקשה עלינו את ההתבוננות, זה שאנחנו מגלים מקורות סותרים. מצד אחד כתוב, למען יברכך השם אלוהיך בכל אשר תעשה. כלומר, אתה צריך לעשות, והקדוש ברוך הוא לא נותן לך. הוא מברך אותך, אבל אתה עושה. מצד שני, אנחנו יודעים שמזונותיו של אדם קצובים לו, מראש השנה עד ראש השנה. עכשיו, אם מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה, מה זה אומר? מה הפירוש של זה? שהאלוה יושב כביכול בראש השנה, ומגישים לפניו את הכרטסת, והוא מסתכל ואומר, ראובן בן יעקב, תן לו 1,000,000. נכון? מזונותיו. את רוצה 2 מיליון?
10 את רוצה. בסדר גמור, את מסתפקת במועט. בכל אופן, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה, זה אומר שהקדוש ברוך הוא קוצב לכל בריה ובריה בראשית השנה כמה מזונות יהיו לה במהלך השנה. האם הפירוש שנתתי הוא פירוש נאמן למקור או מחודש? סביר, נכון? יפה. עכשיו שאלה, אם האלוה קבע שלראובן בן יעקב השנה תשע"ט יהיה 1,000,000, אפשר שתסתיים השנה ולא יהיה לו? כן? בואי נחשוב ביחד. אם האלוה קובע שלראובן יהיה 1,000,000 בראש השנה, אצל האלוה יתברך ויתעלה, סוף השנה נמצאת בתחילתה או שהוא צריך לחכות לסופה לראות מה קורה שם? נמצאת בתחילתה. אז אם האלוה קובע שהשנה לראובן יהיה 1,000,000, האלוה רואה את ראובן כבר עם 1,000,000, אז אפשר שלא יהיה לו. לכן, בשביל מה ראובן הולך לעבוד? הרי בין כה וכה יהיה לו, כי האלוה כבר רואה אותו עם הכסף. אז מה אנשים אומרים? כן, את זה האלוה יודע, אבל ראובן לא יודע. זה לא נורא שהוא לא יודע. למה? כן, אבל מה, אולי לא גזרו עליו? אז עכשיו יש את האפשרות השנייה. בואו נניח שהאלוה קבע בראש השנה כשהביאו לו את הכרטסת, ראובן בן יעקב היה לו מספיק. השנה שקל הוא לא יראה. גם לא בהלוואה. הבא בתור. עכשיו תגידו לי, אם הקדוש ברוך הוא קבע שלראובן בן יעקב לא יהיה השנה מזונות, אפשר שיהיו לו? לא. אז הוא לא קבע. אז הוא לא קבע. לא, יש מישהו יותר חזק מהאלוה? לא. אז אם האלוה קבע שלא יהיה לו, האם כשהוא קבע שלא יהיה לו, הוא רואה את סופה של השנה כשאין לו, או שהוא לא רואה? הוא לא רואה, כל נותן לו אפשרות לשנות בעשה. אז הוא לא רואה. הוא לא רואה, את אומרת. לא, הוא רואה, אבל הוא אומר, בוא נראה אותך. אני רוצה להסביר לך משהו, גברתי. אני רוצה להסביר לכולנו, גם לי, משהו. כן, פסוקים יש הרבה, גם פתגמים, אבל אני רוצה להסביר משהו. הרבי שלי לימד אותנו איך לומדים גמרא. יש אפשרות ללמוד גמרא, לקרוא אותה, לראות מה כותב רש"י, לראות מה כותב תוספות, לראות מה כותבים המפרשים ולהמשיך הלאה. ככה נהיים חמור נושא ספרים. אתה יודע מה כתוב, אבל אתה לא למדת. גמרא, אמר לנו הרבי עליו השלום, לומדים קודם כל עם השכל. כל אחד עם השכל שלו. נתקעת, תלך לחפש פירוש. אחרי שהבנת עם השכל, תקרא רש"י. ואז תגלה שהשכל שלך לא הולך עם רש"י. עכשיו, אם השכל שלך לא הולך עם רש"י, לא צריך ליישר את רש"י, צריך ליישר את השכל שלך. וככה השכל שלך יתיישר. אבל אם כל פעם שאתה לומד, אתה ישר רץ לרש"י, אז כשלא יהיה רש"י לא תדע להבין, כי אין לך שכל. לכן, קודם כל תעבוד עם הראש. עכשיו, זה מה שאנחנו עושים בהרצאה. אני מסכים ללכת, את צודקת, את לא אומרת מעצמך שום דבר, אני יודע, את אומרת דברים נכונים. אבל ברגע שאמרת אותם, נגמרה ההרצאה. לא, בסדר, אל תדאגי. עכשיו, מה הבעיה? אנחנו צריכים קודם כל לנסות להבין עם השכל. אם לא הבנו, מבטיח לך, אני הראשון שירוץ לארון הספרים. אבל קודם כל, בואי ננסה להבין עם השכל. וכשאנחנו מנסים להבין עם השכל, כיוון שהקדוש ברוך הוא מגיד מראשית אחרית, אם הוא קבע שלראובן יהיה השנה, אי אפשר שתעבור השנה בלי שיהיה לו, ואם הוא קבע שלא יהיה לו, אין טעם שהוא ילך לעבוד, כי בין כה וכה לא יהיה לו. לכן ממה נפשק, כמו שאומרים בישיבה, לא צריך ללכת לעבוד. מה אתם חושבים? סתם החרדים לא עובדים? יש להם נימוקים כבדי משקל. אני אסביר. רק רגע בבקשה. למה הם לא עובדים הדתיים? זה לא בגלל שהם עצלנים. זה בגלל שהם מציאותיים מאוד. הוא אומר לי ככה, אם הקדוש ברוך הוא קבע שיהיה לי, צריך לעבוד. עכשיו, אם הוא קבע שלא יהיה לי, יש טעם לעבוד. לכן ממה נפשך שב בבית? אם קבעו שיהיה לך זה יגיע עד הדלת, כמו לרבי יוסף חיים זוננפלד, ואם קבעו שלא יגיע לך, גם אם תלך עד סוף העולם לא תראה שקל. שב בבית, תמתין, תראה מה מתפתח מהלך השנה. אז מה אנשים עונים על זה?
מה אנשים עונים? לא, אתה קיצוני. למה? צריך לעשות השתדלות. כן. תראו, אם אתם מאמינים בזה, אני לא רוצה לקלקל. אם הסתדרתם עם זה עד היום והכל בסדר, אולי כדאי שתמשיכו עם זה, ואל תקשיבו לי. אבל אם רוצים לבנות את האמונה, צריך ללמוד. הרמב"ם לא מרשה להאמין רק בפה. הרמב"ם דורש להאמין עם השכל. נכון, השכל הוא מוגבל, זה נכון. מחילה, אני מבקש, תרשה לי רק להשלים את המהלך. אם יהיו שאלות, הערות, הכל יתקבל בברכה, בעזרת השם. עם השתדלות כמובן. כן. הרמב"ם דורש מאיתנו לקחת איתנו את השכל לבית המדרש. מתוך ידיעה ברורה שיכול להיות שהוא לא יספיק לנו, אבל צריך להשתמש בו. עכשיו, אני מנסה להבין את מושג ההשתדלות. אם האלוה קבע, והוא זה שמפרנס את האדם, וזה מה שאנחנו מאמינים, אז מה זה הסיפור הזה של השתדלות? את מי אנחנו משקרים? את מי אנחנו מרמים כשאנחנו משתדלים? אם הפרנסה היא מהשמיים, מה תפקידה של ההשתדלות? ואם ההשתדלות פועלת, אז הפרנסה לא מהשמיים. זה בערך כמו אחד שהולך לשחות, למד שחייה, אבל הוא ככה בשביל הרוגע הנפשי, הוא מחזיק כל הזמן בצד. אתה שואל אותו, למה אתה מחזיק בצד? הוא אומר, שמע, האמת, אני יודע לשחות מצוין, אבל זה פשוט יותר נוח ככה. כך בחיים הוא לא ידע לשחות. אתה מאמין, אתה בוטח שהכל מה מאת השם, ואתה בוטח שהפרנסה מן השמיים, שהבריאות מהשמיים, אז למה אתה הולך לרופא? אתם יודעים שהרמב"ן, רבנו משה בן נחמן, שבעצמו היה רופא, טוען שיש אנשים שאסור להם ללכת לרופא. מה לירא השם בבית הרופאים? למה? כי אני השם רופאך. רגע, ומה עם השתדלות? יש כאן משהו לא ברור. יש כאן סוג של סתירה שאי אפשר להתעלם ממנה. מצד אחד אנחנו אומרים שהכל מהשמיים. מצד שני אומרים צריך להשתדל. מצד אחד אומרים אם מישהו נהיה חולה זה מן השמיים. אז אם זה מן השמיים, למה אתה הולך לרופא? מה, אתה מנסה לעשות נגד הקדוש ברוך הוא? לא, אנחנו מצווים ללכת לרופא. איפה זה כתוב? כתוב ניתנה רשות לרופא לרפא. לא כתוב שזו מצווה. הוא השליח של אלוהים, אבל לא? הוא השליח? הוא שליח. אז אני שואל אותך שאלה, אם המלך החליט שלראובן לא יהיה כסף, אז השר של המלך מותר לו לתת לו? אבל מה שאני טוען, כן. אדם צריך, האלוהים עוזר למי שעוזר לעצמו. זה פתגם מפורסם מאוד, אבל השאלה מה המקור שלו. בקהלת זה לא כתוב. לא כתוב, אבל השאלה אם תהיה עובד כדאי ולא ינסה לעשות, לא יפעיל את התודעה שלי, את המחשבה שלי כדי לקבל שפע. אני שואל שאלה, מי מפרנס אותי? תענה לי על השאלה, סליחה, אני שמעתי קול נשי, שמעתי שאלה גברית, בבקשה, מה אתה אומר? מי מפרנס אותי? אני לא יודע מה איתך, אותי מי מפרנס? אני לא יודע, אתה יודע. אתה לא יודע, גם אני לא יודע, כי המקורות סותרים. מצד אחד נאמר שהוא זן ומפרנס מקרני ראמים ועד ביצי קינים. מצד שני אומרים, אם לא תשתדל לפרנסתך, אל תסמוך על הקדוש ברוך הוא, כי הוא לא בטוח שיהיה שם, הוא עסוק. אבל גם רשום שבזה התהפך תאכל לחם. זה נכון, זה רשום. אז איך יש אנשים שלא עובדים ומתפרנסים? מה, הפסוק לא נכון? מה? ביטוח לאומי? לא, מהמדינה, כל הדתיים. זה נראה לך יפה? זה לא יפה בכלל, אבל זה סותר את מה שכתוב בתורה. כי בתורה כתוב בזיעת אפיך תאכל לחם, והמציאות מוכיחה שהטייקונים עושים כסף בלי להזיע. אז הכללה לא חלה על טייקונים? לא. לא. לכן, כשאת אומרת לי פסוק, אני מכיר את הפסוק, הוא לא פותר את השאלה, הוא רק מחזק אותה. הוא רק מעצים את הסתירה בין המקורות השונים. להגיד פסוק ולברוח מהתמודדות שכלית עם הסתירה לא מקדמת אותנו מבחינה אמונית, היא מותירה אותנו מאחור. אנחנו לא פוחדים לחיות בסתירות. אנחנו יהודים, אנחנו לא פוחדים משאלות, אנחנו לא קבלנים של תשובות, אנחנו יכולים לחיות עם שאלות אלפי שנים.
כשנחרב בית המקדש מיד ידעו למה הוא נחרב? זה לקח הרבה זמן. יהודים יש להם סבלנות, גם אם אין תשובות, מחר זה יגיע, אם לא מחר עוד 2000 שנה. לכן אין טעם לנסות לעגל פינות, אפשר להסתכל לתורה לתוך הלבן של העין ולשאול שאלות, לנסות להבין מתוך הכנעה, מתוך קבלת האמונה גם כשאין תשובות, אבל לשאול צריך. וכשמנסים להבין את הביטחון וההשתדלות, משהו פה לא מסתדר. אם הקדוש ברוך הוא מפרנס וצריך להשתדל, איך יש צדיקים שהתפרנסו בלי להשתדל, כמו רבי יוסף חיים זוננפלד? להתאמץ כדי להתפרנס, ללכת לעבוד. מה העבודה? אז למה לא כל מי שלומד תורה מתפרנס? הרי הוא משתדל לפרנסתו בלימוד התורה. יש כאן בעיה. ההשתדלות היא אמונית, היא לא פיזית. היא לא הולכת לעבוד בזה. אני אשאל אותך שאלה. אדם רוצה לקבל עבודה. הולך לראיון עבודה. אחרי שהוא היה בראיון עבודה, הוא הופך את העולם כדי למצוא מישהו שמכיר את הסגן של המזכירה של האיש ביטחון בכניסה למפעל. אולי יש לו מילה אצל הבוחן שפעם בחודש רואה את המנכ"ל. זה מיותר? למה, סליחה, למה זה מיותר? אם העבודה היא שלו, הוא יעשה 10 סיבובים, פשוט הוא יגיע לאותה עבודה, לא יעזור כלום. יפה. אם כתוב, המכתוב זה לא אצלנו, זה אצל המוסלמים, וזה לא דומה בכלל. אבל אם את צודקת, גבירתי, את תרשי לי גם להשיב לך. סליחה בבקשה. אם את צודקת, הוא גם לא צריך ללכת לראיון, כי אם אצל האלוה כתוב שהוא עובד שם, אז הוא יעבוד שם. יבואו אליו הביתה. אז בשביל מה הוא הלך לראיון עבודה? אני מבקש יושר. וכשהולכים ישר, נתקעים בקיר, כי יש כאן שאלה עצומה, יש כאן סתירה בין הביטחון להשתדלות. ומי שלא יודע ליישב את הסתירה הזאת, ביטחון אין לו. הוא חושב שיש לו ביטחון, אבל הוא אפילו לא יודע מה זה. מה זה ביטחון? מה פירוש? ביטחון. אמונה וביטחון, זה שני דברים שונים. הביטחון הוא הביטוי המעשי של האמונה. האמונה היא המחשבה, והביטחון היא ההוצאה לפועל בחיי היומיום של האמונה. כלומר, הביטחון הוא המראה שמראה לנו, שמשקפת לנו כמה אנחנו מאמינים. לכן כל כך חשוב להבין מה אומרת מידת הביטחון, שהרי לא כל המאמין בוטח, אבל כל הבוטח מאמין. לכן אם אתה מאמין ורוצה להיות בוטח, אולי תסביר לי מה זה ביטחון. מהי אותה מידת ביטחון שאני צריך לחיות בצילה, להסתופף תחתיה, להאמין בה, לפעול על פיה, להשתדל הרבה, להשתדל קצת, לעבוד שעות נוספות או לא. זה משהו מאוד מעורפל. שימו לב מה כותב החזון איש. לחזון איש יש ספר דק מאוד שנקרא אמונה וביטחון. בפרק העוסק בביטחון כותב החזון איש כך: הוא מגדיר מה זה ביטחון. ביטחון, הוא אומר, זה לא שאתה אומר ומאמין, תשמע, אני עכשיו בבעיה, אני בטוח, הקדוש ברוך הוא יסדר את הכל, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. זה יפה לדבר ככה, זה לא ביטחון. הקדוש ברוך הוא, אם לא שכחת, הוא לא עובד אצלך. טעות נושנת נתעזרך בלב רבים במושג ביטחון. מה? שם ביטחון משמש למידה מעוללה ועיקרית בפי החסידים, ונסתובבה במושג חובה להאמין בכל מקרה שפוגש האדם,
והעמידתו לקראת עתיד בלתי מוכרע, ושני דרכים בעתיד. כלומר, אנשים טועים לחשוב שכל פעם שאדם עומד על פרשת דרכים, ויש אפשרות לטוב ואפשרות לרע, אם יש לו ביטחון, אחת טובה ולא שנייה, כי בטח יהיה הטוב. ואם מסתפק וחושש על היפוך הטוב ההוא מחוסר ביטחון. זאת אומרת, אם כשאתה עומד בפני ספק ואתה לא יודע מה יהיה, ואתה לא בטוח שיהיה טוב, אין לך ביטחון. זה לא נכון. זה לא ביטחון. זו תקווה, זה רצון שיקרה כך, זה לא ביטחון. ואין הוראה זו בביטחון נכונה. שכל שלא נתברר בנבואה גורל העתיד, אין העתיד מוכרע. כי מי יודע משפטי השם וגמולותיו יתברך? מה, אתה מכריח את הקדוש ברוך הוא שיהיה טוב? הוא חייב לך משהו? אם הנביא לא בא ואמר יהיה כך, אז יכול להיות גם אחרת, ולא כמו שאתה רוצה. אבל עניין הביטחון הוא האמון שאין מקרה בעולם. וכל הנעשה תחת השמש, הכל בהכרזה מאיתו יתברך. זה ביטחון. ביטחון זה שאין מקרה בעולם. דברים לא קורים סתם. יש מישהו שמנהל את העולם. זה ביטחון. עכשיו, איך הוא מנהל אותו? הוא מנהל אותו לפי איך שהוא חושב. לא לפי איך שאתה מצפה ממנו. קצת שונה מהביטחון שאנחנו מכירים. הביטחון שאנחנו מכירים, טעות נושנה שנתאזרחה בלב רבים, זה, אני מאמין, תשמע, נכון, יכול להיות ככה, יכול להיות, יהיה בסדר, השם יסדר את הכל, הכל יהיה טוב בעזרת השם. ובעזרת השם יקרה מה שאנחנו רוצים. כי השם אוהב אותנו ואנחנו בוטחים בו, והבוטח בשם חסד יסובבנו, אז יהיה מה שאנחנו רוצים יהיה. מחשבות בלב זה זה לא ביטחון. ביטחון זה שבן אדם יודע שכל מה שיקרה, כך או הפוך, מה שאני רוצה או חס וחלילה מה שאני לא רוצה, הכל זה ממנו, ואין מקרה בעולם. וכאשר האדם נפגש במקרה, תקשיבו טוב, אשר לפי הנוהג שבעולם צפויה אליו סכנה מדרכי הטבע, לפחוד מטבעת העולם, וקשת רוחו ירפאו מלזכור שאין המקרה אדוניה לנו, ואין מעצור מלהשם להושיע. וההבלגה בשעה קשה זו, להשרות בקרבו את האמת הידועה, כי אין לפניו שום פגע רע מיד המקרה, רק הכל מאיתו יתברך, בין לטוב, בין למוטב. ואשר שורש אמונתו מפיגה פחדתו ונותנת לו אומץ להאמין באפשרות ההצלה. אומר החזון איש, לפעמים אדם נמצא במצוקה גדולה. הוא עומד על פרשת דרכים, כל החיים שלו יכולים להתהפך. והוא פוחד מאוד. למה הוא פוחד? הוא פוחד שמא יתרחש התרחיש שהוא לא טוב בשבילו. נכון? אומר החזון איש, אם אתה יודע שכל מה שקורה בעולם זה מאיתו יתברך, אתה יכול להתאמץ, לנסות לגרום לתהליך א' ולא לתהליך ב', אבל אתה לא תפחד. כי אתה יודע שהכל מתוכנן, שהכל מסודר. הפחד הוא מאובדן השליטה, מהמקריות, מזה שאין סדר. אבל ברגע שיש מישהו שמנהל את העולם, גם אם אתה מנסה לסדר את הדברים, ועוד נבין מה זו ההשתדלות, פחד לא יהיה לך. ככה הוא כותב. למה לנסות? על זה עוד לא ענינו. זה עדיין עומד בסתירה למידת הביטחון.
למה להשתדל אם השם מנהל את העולם? לא פתרנו את הסוגיה הזאת, אבל קודם כל נגדיר מהו ביטחון. ביטחון זה שהכל מנוהל לפרטי פרטים על ידי הבורא יתברך ויתעלה שמו. מי שרואה את הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, רואה בעיניים. השם לא הבטיח לו שהוא עובד אצלו, אבל מי שרואה את השם בעיניים לא מפחד. כי הוא יודע שהוא מנהל את העולם. זו מידת הביטחון. ומה לגבי ההשתדלות? אז הוא כותב כך. אם כי עיקרי הביטחון מחובת הלב, ומסתעפים ממנו מצוות מעשיות, בחובה של מניעה מפעולות נגד חברו, יש בזה גם גדרים בפעולות של השתדלות המותרת. כלומר, פה החזון איש מגלה לנו שיש השתדלות מותרת והשתדלות אסורה. ובסוף הוא כותב עוד יסוד אחד. א', הוא אמר, ביטחון זו הידיעה החווייתית שאין מקרה בעולם, ולכן הפחד לא משתלט על האדם כיוון שהוא לא יודע את העתיד. ב', שיש השתדלות מותרת ויש השתדלות אסורה. והדבר האחרון, יש עוד ממידת הביטחון. לפני שאני מסיים, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. ופה הוא מדבר על רבי יוסף חיים זוננפלד. לא ישירות, אבל על אנשים בדרגתו. יש עוד ממידת הביטחון, כי על הבוטח שורה רוח קודש, ומתלווה עמו רוח עוז המבשרו, כי אמנם השם יעזרהו. וכמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. וזה עניין מתחלף לפי מעלת הבוטח ורוב קודשו. זה לא לכל אחד, לכן אני כותב לך את זה בסוף, אומר החזון איש. אבל תדע לך שיש אנשים שבגלל דרגת הביטחון הגבוהה שלהם, מה זו דרגת הביטחון? שאין מקרה בעולם, לא בפה, שהם חווים את השגחת השם, כיוון שדרגת הביטחון הזאת שלהם כל כך גבוהה, מתלווה אליהם מעין רוח קודש שמגלה להם שהשם יעשה את מה שהם רוצים. אבל זה רבי יוסף חיים זוננפלד, לא כל אחד. כך כותב החזון איש. יש לנו כבר 3 יסודות כאן. 1, מה זה ביטחון? 2, ההשתדלות, חלקה מותרת וחלקה אסורה. והיסוד השלישי, יש אנשים שלא צריכים להשתדל בכלל. תרשו לי לעבור למקור נוסף. זה מאוד חשוב, כי מדובר במשהו שיכול לשנות את חיי היומיום שלנו. אני מבקש להקריא מספר שנקרא המספיק לעובדי השם, שחיבר אותו רבנו אברהם בן רבנו משה בן רבנו מימון. הנכד של רבי מימון, הבן של רבי משה הרמב"ם. מספיק חשוב, לא? אומר רבי אברהם בן הרמב"ם, שיש 3 סוגים של אנשים בקשר שלהם עם הקדוש ברוך הוא, מצד מידת הביטחון. 3 סוגים. תקשיבו טוב, כל אחד יבדוק עם עצמו בשקט, לא יגיד בקול, משום העין הרע, באיזו מדרגה הוא נמצא. החלק הראשון, ביטחון הנביאים הקרובים אל השכינה, ותלמידיהם מן הצדיקים הישרים. והוא, איך הביטחון שלהם בא לידי ביטוי? לא לנסות לבד בבית. התערטלות מכל האמצעים הרגילים, ונטייה לסמוך על הניסים הסותרים את חוקות הטבע, ועל הנפלאות התלויות בהם.
וביטחון ישר ושלם אשר כזה יכול להיגרם על ידי רוח הקודש, כביטחון יהונתן ודוד, או על ידי הבטחת השם יתעלה לנביאו בדרך ההתגלות, כביטחון אליהו על פרנסתו מידי שמיים. ומדרגה עליונה זו בעניין הביטחון יקרת מציאות היא. לא כל הנביאים יכולים לצפות להשגתה. וגם הנביא שהשיגה לזמן מה, אינו יכול לצפות כי תעשה לו קבע. כלומר, מה שכותב החזון איש בקצה של הפרק על הביטחון, שלפעמים הבוטח זוכה לרוח קודש שמלווה אותו ומגלה אותו שהשם יעשה בקשתו, רבי אברהם בן הרמב"ם אומר שזו מדרגת חלק מהנביאים, חלק מהזמן. ואז הם לא עושים כלום. אליהו הנביא היה במדבר, עורבים פרנסו אותו, הוא לא הלך לעבוד. אפילו ביטוח לאומי לא ידע איפה הוא נמצא. למה? כי השם פרנס אותו. זו מדרגה אחת. בסדר? למה הקראתי אותה? הרי היא לא קשורה אלינו. בשביל ההשכלה. החלק השני הוא היפוכו של החלק הראשון. כלומר, זה הצד הכי ימני בסקאלה. בצד השמאלי ביותר יש קבוצה נוספת. ביטחונם של הכופרים והנלווים עליהם. במה בוטחים הכופרים? בעצמם. נכון. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. יפה מאוד. אז אין מי שלא בוטח בעולם. השאלה במי? אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. אז בצד השני, יש כאלה שלא סומכים לגמרי על הקדוש ברוך הוא, אלא סומכים לגמרי על עצמם. ואיך הם סומכים על עצמם? באמצעים הקרובים הרגילים והחיצוניים. בעוד אשר בפניותם אינם בוטחים בו יתעלה. כי מי שבוטח בעניין פרנסתו רק על מאמציו, ובשעת מחלתו רק ברופאו וברפואותיו, זוהי מדרגת הכופרים. או כפירה גלויה, כפי שמצינו בפילוסופי יוון והנועים אחריהם, שמתעכבים על דברים שבטבע ועל אמצעים רגילים וכופרים בהשגחתו הפרטית של השם יתברך ויתעלה על המוצאות את בני האדם. יש את הכפירה הגלויה, כמו הפילוסופים היוונים שהרמב"ם מביא במורה נבוכים, וכנראה רבי אברהם בנו של הרמב"ם למד מורה נבוכים מן הסתם, ושם הרמב"ם כותב שהפילוסופים היוונים האמינו שההשגחה האלוהית היא רק עד הירח, לא על בני האדם. זו כפירה גלויה. אין השגחה. אם אין השגחה, הכל מקרה. אם הכל מקרה, אין טעם לבטוח בבורא, כי הוא פשוט לא נמצא שם בשבילך. חס ושלום. ומהי הכפירה הנסתרת? כגון מי שתראה הוא בוטח בהשם יתעלה מן השפה ולחוץ. ויאמר שהשם הוא המפרנס והמרושש, המחיה והכל משמיים, הוא אומר לך. ורק במישהו עבר לידו בעגלה בסופר, הזיז לו אותה, אז הוא שכח הכל. מה קרה? מי אתה? זה לא אני, זה הכל ממנו, אתה אל תתערב בעסקים שלי עם הקדוש ברוך הוא. המוחץ והמרפא, הכל בפה הוא אומר, אבל בסתר ליבו, תולה הוא את ביטחונו ברכישת נכסים, רק במאמציו ובהשתדלותו, ולעת מחלה, רק בתרופות הרופאים, ובעניין התנגדותו לאויב, רק בכוחו של בשר ודם. זה שייך לקבוצה השנייה, הקיצונית. למרות שהוא אומר שהוא בוטח, הוא שקרן. זו כפירה, רק שהיא נסתרת. וכל ההבדל בינו ובין הפילוסופים היוונים, זה שהם היו אמיתיים והוא לא. הם אמרו מה שהם חושבים והוא לא אומר. והקבוצה השלישית. אגב, איפה אנחנו? נבנה על השלישית, את אומרת. החלק השלישי.
הביטחון המוטל על כל שומרי הדת. כלומר, חובת האמונה והביטחון של כל הדתיים. זאת אומרת, הדתיים לא אמורים להיות בקבוצה הראשונה, וגם לא בקבוצה השנייה. הם צריכים להיות בשלישית. מה יש שם בשלישית? הביטחון המוטל על כל שומרי הדת והוא שיהיה נעוץ החן באמונתו של האדם, וברור בליבו שהעילות הטבעיות והסיבות הרגילים והאמצעים הרגילים מסורים בידי ההשגחה האלוהית, השגחה פרטית לגבי כל אחד ואחד, לכל זמן ולכל מצב, וברצותו יתעלה הולכות העילות בדרכם הטבעית שהותוותה להן מראש, וברצותו סוטות מדרכן הרגילה וחורגות מן הטבע. הקדוש ברוך הוא לא עובד אצל אף אחד, בטח לא אצל החוקים שהוא יצר. ולכן הקדוש ברוך הוא יכול לפעול גם במסגרת הטבע, גם מעל הטבע, הוא משגיח בהשגחה פרטית. ולכן, איש הדת, בשעה שהוא מקדיש את חילו לגורמים הטבעיים, מה פירוש המושג הזה? מקדיש את חילו לגורמים הטבעיים, מה פירוש? הולך לעבוד. מקדיש את חילו, את כוחו, לדברים הטבעיים, כלומר, לטבע, לעבודה, לרפואה, לכל מה שצריך, כדי להפיק מהם תועלת ולהרחיק את היזקם. על מה הוא צריך לחשוב? שיהיה ביטחונו על השם יתעלה, ויהיה ליבו תלוי בו בהפקת התועלת שהוא מקווה לה והרחקת ההיזק שהוא נשמר מפניו, לפני שיקדיש להם את חילו. ולכן ציוו עלינו מעתיקי ההלכות, הנכנס להקיז דם, אומר יהי רצון שיהיה עסק זה לי לרפואה. פירוש, לפני שהוא הולך לרופא, שיתפלל לקדוש ברוך הוא, שייתן לרופא את החוכמה ואת היכולת לרפא אותו. לפני שהוא הולך להתפרנס, להגיד שהקדוש ברוך הוא יכניס לו ברכה בעסקיו. ככה כותב רבי אברהם בן הרמב"ם. אז יש לנו 3 קבוצות, ויש לנו את דברי החזון איש. עכשיו אני מבקש לגשת אל הסתירה בין ההשתדלות לביטחון שעליה דיברנו. איך מיישבים אותה? מה עושים מחר בבוקר? כמה בן אדם צריך לעבוד? אני זוכר, ניגש אליי יהודי יקר אחרי הרצאה, בדרום זה היה, אומר לי, שמע, שמעתי את ההרצאה, ביטחון, השתדלות, בסדר גמור. עבר. עכשיו, אני מרוויח כך, אשתי מרוויחה כך, אלה הם ההוצאות שלי, זו המשכנתה שלי. אם אני עובד שעות נוספות, זה חיסרון בביטחון או לא? שאלה מעשית. יהודי רוצה לדעת מה עושים. אם תזכרו, בסוף ההרצאה, תזכירו לי לספר לכם מה עניתי לו. כי זה תקף גם אצלנו, אבל זה לא הנושא כרגע. כדי להבין את סוגיית הביטחון וההשתדלות, אנחנו צריכים תמיד, כמו תמיד, לחזור להתחלה. אל אותו רגע שבו האדם נאלץ להתחיל להשתדל. מתי זה קרה? מה היה עם האדם הראשון? כן, האדם הראשון. למה לא? אדם לעמל יולד זה לא האדם הראשון. לא, הוא קיבל הכל בסדר. זה נכון. כלומר, אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, נכון? והקדוש ברוך הוא שואל אותו, אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת? מה התשובה? אמר לו, קודם כל האישה ודאי, ואז מה השם עונה לו? השם עונה לו, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ובזיעת אפיך תאכל לחם. כלומר, עד שהוא חטא, הוא היה דתי. לא עבד. מתי התחיל לעבוד? אחרי שחטא. נכון? זה כתוב בתורה. למה אחרי שהאדם הראשון חטא הוא נתקלל בעבודה?
זו שאלה גדולה, כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם במידה כנגד מידה. למה זה מידה כנגד מידה? כדי שהאדם יבין מתוך הכנגד את המידה שהוא נהג על פיה. חז"ל אומרים, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. מי שמתנהג עם אנשים בחסד, מידת הדין לא יכולה לקטרג עליו. כי הוא לא מבין את השפה הזאת, הוא בעניין של חסדים. לכן, מידה כנגד מידה לא בטלה. אז אם העונש על חטא אדם הראשון זה בעיצבון תאכלנה ובזיעת אפיך תאכל לחם, צריך להיות קשר ביניהם. מה הקשר? מסבירים המקובלים. כשהאדם הראשון היה בגן עדן, איפה זה גן עדן על המפה? בקריבים? בעיראק? גן עדן זה לא על כדור הארץ, אז איפה זה? זה לא מקום, זה מצב. נכון. מה פירוש המצב הזה שנקרא גן עדן? גן עדן זה מצב שבו אצל האדם אין הבדל בין הטבע לנס. כשאין הבדל בין טבע לנס, אדם רואה את הקדוש ברוך הוא. כשבני ישראל חוצים את ים סוף, אנחנו אומרים בשירת הים, זה אלי וענווהו. מה שראתה שפחה על הים לא ראה יחזקאל בן בוזי במראות שלו. כלומר, כאשר האדם חווה את האלוהות באופן בלתי אמצעי, למצב הזה קוראים גן עדן. כי זה מצב שבו יש דבקות של האדם בקדוש ברוך הוא. הוא רואה, הוא מרגיש בכל מקום את הנוכחות האלוהית. המצב הזה נקרא ביהדות גן עדן. כשהאדם הראשון אכל מעץ הדת, זה דורש הסבר מה היה שם בדיוק, אבל זה לא הנושא. אחרי זה הוא גורש מאיפה? אם גן עדן זה מצב שבו האדם חווה את הנוכחות האלוהית בתוך הטבע, ואין אצלו הפרש בין טבע לנס, מה פירוש המונח הגירוש מגן עדן? שמאותו רגע יש טבע ויש אלוהים, ובתוך הטבע לא פוגשים את אלוהים. מאותו רגע שהאדם הראשון חטא, נוצר מצב חדש. אדם יכול להיוולד, לעבור חיים שלמים ולמות, והוא חכם מאוד. על טיפשים אין שאלות, ולאורך כל החיים, עם כל המחקרים שהוא ערך, הוא לא פגש את אלוהים אפילו פעם אחת. וכל אירוע הוא היה יכול לפרש בדרך טבעית. היכולת להבין איך העולם עובד בצורה טבעית, בלי להיות זקוק לאלוהים בסיפור, זו התולדה, זה פועל יוצא, זו תופעת הלוואי של הגירוש מגן עדן. עכשיו, אם האדם מגורש מגן עדן והוא רוצה לאכול, בטבע, אם רוצים לאכול, צריך לגדל חיטה. אז לכן אפילו לפי הפשט מובן למה בזיעת אפיך תאכל לחם זה פועל יוצא של חטא אדם הראשון. אבל המקובלים מלמדים דבר יותר עמוק. אתם יודעים מה הם אומרים? אם אדם הראשון חטא וגרם למצב כביכול של סילוק השכינה, של סילוק כבוד האלוהים מן העולם, של היכולת לחיות בעולם בלי לפגוש את הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר מישהו, אני לא צריך את האלוה בתיאוריה שלי. חס ושלום. אם אנחנו רוצים לתקן את חטא אדם הראשון ולהחזיר את אדם הראשון לגן עדן, מה אנחנו צריכים להחזיר ולאיפה? להחזיר את הקדוש ברוך הוא, לאן? לתוך הטבע. כלומר, להגיע למצב ששוב האדם מתבונן בטבע ורואה את אלוהים. אספר לכם סיפור. היה לנו סמינר של ערכים לבוגרי סמינרים מתחילים. זאת אומרת, אנשים מתקדמים. היה לנו בנהריה בבית קייס סמינר. אחרי שסיימתי את ההרצאה, ניגש אל היהודי, אומר לי, אני חייב לספר לך, אהרון, נס גלוי, קרה לי, לא תגיד כלי שני, לי זה קרה. עכשיו אני
אני משתדל, כמה שזה תלוי בי, לא לספר סיפורים לא אמיתיים. גם אם הסיפור הלא אמיתי הוא מעניין מאוד. אני לא מספר, לא כי אני כל כך אוהב את האמת, כי אנשים היום בודקים כל דבר, וכשהתברר שזה לא נכון, לא יאמינו לי יותר לשום דבר. לכן אין לי הרבה סיפורים. ולכן הרבה סיפורים אני חוזר עליהם. ולכן לסיפורים שלי לא תמיד יש סוף, וגם אם יש סוף הוא לא תמיד טוב, כי בדרך כלל רק בעיתונים הסוף טוב. עד שבא בן אדם ואומר לי סיפור נס גלוי מכלי ראשון, תפסתי אותו, אמרתי לו, אתה לא הולך לשום מקום. תספר. אמר לי, אני רוצה בצד. הלכנו בצד, אומר לי, תקשיב, אני גר בקומת קרקע. יש לי גינה גדולה. בוקר אחד אני קם בבוקר, מה אני רואה בגינה? על העץ של הגפן. ענבים. ענבים אני רואה. ענבים. אני אומר לו, הוא אומר לי, וגם על העץ של התפוחים, היו תפוחים. עכשיו אני כבר סימנתי למישהו שיבוא, שלא יזיק לי הבן אדם, שיקחו אותו. לאן שלוקחים אנשים מהסוג הזה? אמרתי לו, אז איפה הנס? הסתכל עליי ואמר לי, אתה רב? שהענבים גדלים על עץ זה לא נס? לא היה לי איפה לשים את הפנים שלי. מרוב בושה. אותי צריך לקחת לאיזה מקום, לא אותו. אז למה אני חשבתי שהוא לא שפוי? כי זה רגיל. והתפקיד שלנו זה להגיע לאן שהוא הגיע בלי להגיד שהוא משוגע. זה לראות בטבע את הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד שלנו. עכשיו יש לי שאלה. אם צריך להחזיר את הקדוש ברוך הוא לטבע, צריך שיהיה טבע או לא צריך? כן. כי אם לא יהיה טבע, לאן נחזיר את הקדוש ברוך הוא? מצד שני, אם יש טבע ואין הקדוש ברוך הוא, את מי נחזיר לטבע? לכן, כדי לתקן את חטא אדם הראשון, אנחנו צריכים לחזק שני דברים. לא רק את אלוהים, את הטבע. ואז לחבר ביניהם. איך עושים את זה? זה נקרא אצל המקובלים לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. מה פירוש? אומרים את זה לפני כל מצווה. יש אנשים עוברים 90 שנה, אומרים את זה בדבקות, לא יודעים מה הכוונה. מה זה קודשה בריחו ושכינתה? אומר הזוהר הקדוש. מה זה שכינה? יש פה מישהו שיודע מה זה שכינה? לא, לא, עם שין, לא עם סין. זה השלמות של... אומר הזוהר הקדוש, אי הוא שוכן ואי היא שכינה. שזה מאוד קידם אותנו, תודו. מה הזוהר מתכוון? הוא אומר, איפה שרואים בטבע את הקדוש ברוך הוא מתגלה, שמה זה השכינה. 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. לכן בבית המקדש הייתה שכינה, כי בבית המקדש ראו את הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. אתה מתכוון שמפריע? מי שמצליח לראות את השכינה בתוך הטבע... זה נקרא שהוא זוכה לגילוי שכינה. כי בעולם שלו הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך הטבע. הוא חיבר את הקדוש ברוך הוא והטבע. עכשיו, הקדוש ברוך הוא שהוא לא בא בדרך הטבע, להנהגה הזאת קוראים שם הוויה. י' כ' ו' כ'. שמו של הקדוש ברוך הוא. זו הנהגה שאין לה גבולות, אין לה חוקים, אין מונע לרצונו. מידת הרחמים. לעומת זאת יש שם אלוהים. אלוהים, כותב רבי משה קורדוברו לפני 490 שנה, אלוהים זה בגמטריה הטבע. לכן יש פעמים שהאלוה מנהיג את העולם בהסתר, וזה נקרא הנהגת אלוהים את הטבע. ויש פעמים שהאלוהים מנהיג את הטבע בגלוי כמו במדבר, וזו הנהגת ההוויה, שם הוויה של הקדוש ברוך הוא. התפקיד שלנו זה לחבר את השמות. השם אלוהינו
אחד. התפקיד שלנו זה לתקן את חטא אדם הראשון. התפקיד שלנו זה לגלות את הוויה באלוהים, זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע, לייחד קודשה בריחו ושכינתה. להחזיר את הקדוש ברוך הוא לטבע, כי כשהוא חוזר לטבע, זו נקראת שכינה. ושכנתי בתוכם. איך עושים את זה? איך מחזירים את הקדוש ברוך הוא לטבע? על ידי שמתחזקים את הטבע ומכניסים לשם את האלוה. איך עושים את זה בפרנסה? זה נקרא ביטחון והשתדלות. זה שני דברים סותרים. אי אפשר ליישב ביניהם. אבל צריך להכניס אחד בשני, כי זה ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. פירוש. כותב הבעל שם טוב הקדוש, כך כותב בעל הסולם באיגרת לתלמידיו, בעניין מידת הביטחון ואמונת ההשגחה, הוא כותב להם, תקשיבו טוב, בשם הבעל שם טוב, שצריך אדם להאמין, כשהוא יוצא לפרנסתו בבוקר, שאם אין אני לי מי לי. או במילים שלנו, של 9:30, 10 בערב, שאדם יוצא בבוקר מחר לעבודה, גם אישה, שימו יד על המזוזה, ותגידו, אני מאמין באמונה שלמה, שהכל עליי. שהכל תלוי בי. אם אין אני לי, מי לי? מי יפרנס אותי אם לא אני? יש אנשים שרועדת להם היד שהם אומרים את זה. אתה חייב להגיד את זה. אתם יודעים את מה זה מתחזק? את הטבע. מה? ומה עם ביטחון? רגע. כשאדם יוצא לעבודה בבוקר, אגב, זה לא רק עבודה פיזית, גם כשהוא הולך להתפלל, הוא צריך להאמין שאף אחד לא יראה אותו בבוקר, רק הוא. ורק הוא יקום לתפילה ורק הוא ילך להתפלל. וכשהוא הולך ללמוד תורה, אם זה בכולל, אם זה בשיעור, הוא צריך להאמין שהכל תלוי בי. אם אני אלמד, אני אדע. אם אני לא אלמד, אני לא אדע. אל תסמוך על אף אחד, רק עליך. בתורה כתוב שאסור לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. לשון עבר. לא כתוב שאסור להגיד כוחי ועוצם ידי יעשה לי את החיל הזה. חייב אדם לומר כך. ואז מגיע סוף היום, או סיום השיעור. ואז הוא צריך להגיד, כשהוא חוזר הביתה, לשים בדיוק באותו מקום את היד על המזוזה, ולהגיד באותה עוצמה של הזדהות וביטחון, וכשאני לעצמי, מה אני? מה זאת אומרת? כותב בעל הסולם באיגרת בשם הבעל שם טוב, שכשהאדם חוזר הביתה הוא צריך לומר לעצמו בערב כך, כל הכסף שעשיתי, או כל התורה שלמדתי, לא משנה. אם הייתי יושב במחסן, סגור, קשור בידיים וברגליים, מה שהרווחתי היה מגיע אליי כמו לרבי יוסף חיים זוננפלד עד הדלת. יען כי אני לא עושה כלום, והכל ממנו יתברך. עכשיו אתם מסכימים איתי, רק שנייה בבקשה, נשמתי, מחילה כבודו, אתם מסכימים איתי שמדובר בפיצול אישיות, ללא ספק, נכון? לכן זה בלתי אפשרי, וכאן אנחנו יוצאים למחקר, איפה הבן אדם משקר? בבוקר או בערב? הוא לא יכול לשקר בשתיהם, והוא לא יכול להאמין בשתיהן, כי אלו שתי הנהגות סותרות. תשובה. בני האדם מתחלקים לשתי קבוצות. יש כאלה ששייכים לקבוצה הראשונה של הרמב"ם, של רבי אברהם בן הרמב"ם, שהם נמצאים יותר בצד של אלוהים מאשר בצד של הטבע. יש אנשים רוחניים כאלה, הם לא באמת מאמינים שההשתדלות עושה משהו, הם עושים את זה כמי שכפאו שד. זה הכל ממנו, הם בטוחים בזה. אז מה אין להם? טבע. מי שאין לו טבע יכול לייחד קודשא בריחו ושכינתה? לכן איזה צד באמונה הם צריכים לחזק? את האלוהים או את הטבע?
האנשים האלה, כשהם באים הביתה, הם הרבה יותר מזדהים כשאני לעצמי, מה אני, מאשר כשהם אומרים בבוקר, אם אין אני לי מי לי. זה קשה להוציא לו את זה מהפה. הוא אומר, אני לא יכול להגיד את זה. הוא אומר, אבל שם טוב אמר, אבל שם טוב אמר. טוב. אם אין לי מי לי. ובורח. בערב שהוא מגיע, הוא שם את היד, אומר, כשאני לעצמי, מה אני? זהו מזדהה. הבעיה היא שהוא לא מאמין לבוקר. איך גורמים לאדם כזה להאמין לבוקר? כששולחים אותו לעבוד, והוא מזיע, והוא רואה שבחודש הוא עבד שעות נוספות, הוא הרוויח יותר, ובחודש הוא עבד פחות, הוא הרוויח פחות, זה לאט לאט מביא אותו לאיזון, שזה כן תלוי בי, ואז יותר קל לו להגיד בבוקר, אם אין אני לי מי לי. ומה התפקיד? להגיע לאיזון. יש כאלה אצלם הפוך, אנחנו כולנו שייכים לחלק הראשון, צדיקים כולם אנחנו, אבל יש אלה שלא הגיעו להרצאה, הם שייכים לחלק השני. הם אנשים של הבוקר. הם בבוקר אומרים, אם אין אני לי מי לי, בהתלהבות רבה, בשתי קולות. ואז מגיע הערב, ואומרים לו, נו, איך היה היום? אז אומר, ברוך השם, השתבח שמו לעד. שלח פרנסה. מה שלח? לא, אל תיקח את זה, ככה, אתה יודע, בשביל הברכה. יש אנשים שבערב מאוד קשה להם להגידו כשאני לעצמי מה אני. אומר, אם אני לא עשיתי, אז מי עשה? לא, צריך להאמין זה ממנו, אבל בינינו, אם אני לא הייתי עושה, מי היה עושה? אנשים כאלה, איפה הם צריכים לחזק? את הערב או את הבוקר? אז הם צריכים להרבות בהשתדלות או למעט בה. למעט בה, להגיע למצב שיגרום להם להבין שזה באמת לא תלוי בהם. וזה המדד לכמות ההשתדלות שאדם צריך להשתדל בחיים. רגע, ולאן צריך להגיע? אז למה בסוף הצדיקים כמו רבי יוסף חיים זוננפלד וכמו הנביאים, בחלק מהנביאים, בחלק מהזמן, לא צריכים לעשות שום השתדלות? כי הם כבר הגיעו לתיקון חטא אדם הראשון. אז הם כבר לא צריכים לאזן שום דבר, כבר הכל מאוזן אצלם. היה אחד כזה, כתוב בגמרא, רבי חנינה בן דוסה. חז"ל מספרים שהבת שלו בא להדליק ערב שבת נרות, במקום שמן שמה חומץ. דלק. אנחנו, אם היינו רואים שדולק, היינו רושמים פטנט, ומוכרים את זה בתור שמן זית כתית כבישה קרה. נכון? עושים מיליונים. היא באה לאבא שלה בוכה. אומר לה, ביתי, מה את בוכה? ערב שבת. אומרת לו, אל תשאל מה קרה. מה קרה? אמרה לו, הדלקתי במקום שמן חומץ. הוא אומר, ומה קרה? אמרה לו, דלק. היא הרגיעה אותה, לא נורא ביתי, לא נורא. למה לא נורא? למה היא בכתה? כי מי שעושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו. אז היא בכתה, היא אומרת, אבא, זה לא היה בכוונה, למה עשו לי נס? מי צריך נס כזה? מה יוצא לי מזה? סתם בזבזתי זכויות? אמר לה, אל תדאגי, אצלנו עושים ניסים בלי לשלם. אצלנו לא מנקים מזכויות. אמרה לו, למה אבא? אמר לה, אצלנו מי שאמר לשמן שידלק, יאמר לחומץ שידלק. אצלנו בבית יש ייחוד קודשה בריחו שכינתה. אצלנו בבית כשחומץ או שמן דולקים זה אותו דבר. לכן הטבע לא שולט עלינו. כי אצלנו בבית ששמן דולק זה נס. בדיוק כמו שחומץ דולק. ומי שהוא חי בייחוד קודשה בריחו שכינתי, הוא שייך לקבוצה של רבי יוסף חיים זוננפלד. הוא שייך לקבוצה שהחזון איש כותב עליהם. שרוח הקודש מלווה אותם. ואומרת להם שימלא הקדוש ברוך הוא את רצונם. והם הצדיקים שעליהם כותב רבי אברהם בן הרמב"ם בקבוצה הראשונה, שהקדוש ברוך הוא מגלה אותם בנבואה או ברוח הקודש שיצליח דרכם. והם לא צריכים להשתדל בכלל. כי כל הסיבה של ההשתדלות זה לייחד קודשא בריחו ושכינתה, להכניס את הקדוש ברוך הוא חזרה לטבע. והם כבר סיימו את העבודה הזאת, אז בשביל מה להשתדל? לכן חברים, כשאני שאלתי בתחילת ההרצאה, מי צודק?
פרופסור טל או רבי יוסף חיים זוננפלד, התשובה היא שניהם. זה תלוי באדם, זה תלוי במדרגתו, זה תלוי עד כמה הוא רואה את האלוהים בתוך הטבע. זה גם מסביר את הסתירה שהצגנו בין ההשתדלות לביטחון. איך אתה מאמין שהכל מאיתו יתברך, אבל אתה עושה השתדלות? אם הקדוש ברוך הוא שקבע שיהיה לו, יהיה לו או לא יהיה לו? אז בשביל מה הוא עובד? כדי לייחד קודשא בריחו ושכינתה, כדי להכניס את הקדוש ברוך הוא לטבע. בשביל זה הוא עמל, בשביל זה הוא משתדל, בשביל זה הוא עובד. ולכן ברמה המעשית, אם אדם בא ושואל, אז רגע, אז לעבוד שעות נוספות או לא? התשובה היא כן. כי אם אתה שואל, אתה לא נמצא במדרגת הביטחון האמיתית שהיית זוכה לאותו שפע אם לא היית עמל. כי מי שנמצא במדרגה מסוימת והיא קנויה אצלו, אין לו ספקות. במקום שבו מתחיל הספק שלך, שם מתחילה ההשתדלות. וזה נע על ציר לאורך כל החיים. עם עליות וירידות, אפילו אצל בני הקבוצה הראשונה, שרבי אברהם בן הרמב"ם עליו השלום מונה לנו. לכן, לסיכום, אנחנו היהודים מצווים להתאמץ בכל הכוח לפני מעשה, ובאותה עוצמה של מאמץ שלפני מעשה להאמין לאחר מעשה. להאמין לאחר מעשה שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה עוון פלילי. אבל להאמין לפני מעשה שכוחי ועוצם ידי יעשה לי את החיל הזה, זו מצווה. ועל זה כותב בעל הסולם, שזה עומד בניגוד לכל אלו שיש להם קבלה לא מבוררת בהשגחה פרטית. זו העבודה האמיתית, ולשם כך אנחנו צריכים להתאמץ. אותו דבר גם עם תורה. כתוב על אברהם אבינו שנעשו לו כליותיו מעיין שלימדו אותו תורה. משה רבנו יושב בהר סיני 40 יום ו40 לילה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו תורה. הוא לא מתאמץ. אצלנו כתוב יגעת, יגעת ומצאת, זה אימן אני למי לי וכשאני לעצמי מה אני. יגעת, במי זה תלוי? בי. ומצאת? אם זה תלוי בך זה לא מציאה, זה נקרא משכורת. אם מצאת זה אומר שמצאת משהו שלא טרחת עבורו. איך לא טרחתי? אני כל היום יושב לומד, אתה תגיד לי אם טרחתי או לא. זו העבודה. יגעתי ומצאתי, תאמין. בכל תחום, לאו דווקא בתחום החומרי, הכלכלי, הבריאותי, המשפחתי, הזוגי, החינוכי, בכל תחום, גם התורני. כשאדם הולך לבצע את המעשה, הוא צריך לקחת אחריות ולהגיד שהכל תלוי בו. וזה הפוך לגמרי ממה שאנשים חושבים. אנשים חושבים שאנשים בורחים אל הביטחון כדי לברוח מאחריות, והם לא מבינים שהם פגשו אותו בערב, היו צריכים לראות אותו בבוקר, איך הוא מדבר. כן. זו מצוות הביטחון. ולזה מתכוון החזון איש כשהוא אומר, שיש טעות שנתאזרחה בלב רבים כאילו השם עובד אצלך והוא יעשה את כל מה שאתה רוצה. מאיפה הטעות הזאת? מאלה שנמצאים בקבוצה הראשונה, שהם באמת כל מה שהם רוצים השם עושה, אבל אנחנו לא נמצאים שם. לכן הביטחון אצלנו הוא שכל מה שקורה ויקרה, הכל מאיתו יתברך. ולכן צריך לעשות את ההשתדלות הטבעית המותרת ולא האסורה, כי יש אנשים שאותה השתדלות היא חטא עבורם, ויש אנשים שאותה השתדלות היא מצווה עבורם. זה תלוי באיזון שבין הבוקר לערב. אני מאוד מודה לכם, שואלתם בטובכם להקשיב לי. לגבי השעות הנוספות כבר עניתי.